יש לי הצעה שאתם פשוט חייבים לסרב לה, אבל אם תישארו איתי עד הסוף, אני מבטיח שזה ישתלם לכם. אז אם אתם בעלי עסקים או פרילנסרים, ואתם רוצים לפרוץ ולצמוח בענק, אבל הקמפיינים שלכם עדיין לא רווחיים, אתם לא מגיעים לחצי מהמשימות שלכם, ועוד יש לכם בינה מלאכותית על הראש ללמוד ולהסתגל עליה, קבלו הצעה. תשלמו לי כל חודש על פרסום, ואני מבטיח תוך שנה להכפיל לכם את הרווחים. נשמע מדהים, לא? אז זהו, שלא. שמי יונתן סלבין, והקמתי את סלבין דיגיטל מתוך אג'נדה ברורה. אנחנו סוכנות דיגיטל שלא מתחייבת לתוצאות. אנחנו כן מתחייבים לשקיפות מלאה, עבודה קשה, מקצועיות, להביא את הטכנולוגיות העדכניות ללקוחותינו ולספק תמורה מקסימלית לתקציב השיווק שלכם. בינינו, עם כל הדרכים לשיווק העסק, לפעמים קל ללכת לאיבוד. כאן מגיע החלק שמשתלם לכם. קבלו הצעה שאי אפשר לסרב לה. בואו נקבע פגישה, חינם לגמרי, אנחנו ניתן לכם אסטרטגיה מלאה לשיווק העסק שלכם, בלי שום טריקים והבטחות. אהבתם ורוצים להתקדם עם מישהו אחר? מפרגנים. לפחות אנחנו יודעים שעזרנו לכם לעשות קצת סדר בדברים. רוצים להמשיך איתנו? נשמח לצעוד איתכם במסע שלכם לעבר הצלחה עסקית והגשמה עצמית. השאירו פרטים ואני אחזור אליכם. אתה? כן, אני.